אותו סתם ישבנו במנגינה, חשבנו שזה שיר חתונה מסורתי יהודי ביידיש, ואז התגלתה האמת המרה, אחרי ששמנו לב שהמילים לא מסתדרות עם שיר יידיש ישן של יהודים מאמינים, מכיוון שבשיר היהודים אוכלים חזיר ונחמדים אחד לשני ונדיבים, ואז הבנו יחד, אני כבר לא זוכר מי הצביע על העובדה שמדובר בשיר תעמולה סטליניסטי יהודי בשירות רוסיה כדי להוכיח כמה טוב ונחמד לרוסיה ליהודים החופשיים בקולחוז. ואז המשכנו לשיר אותו. שום דבר במסר שלו לא השתנה כשגילינו מה הייתה הסיבה של הכתיבה שלו. ותשאיר לכם אותו, גברת. מאיה דומית, האישה הבאה.
עם אבחר של נייפסור. לא, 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 אנחנו נעשה משוב. נפיות כפיים אלו מסוד מדי. מרקר של נייפסור! הרבה פעמים אתם שומעים אומנים שאומרים שחוץ מהשמחה שלכם כקהל אין להם כלום. במקרה שלנו, חברים, זה נכון. מי עכשיו יכול לנגן יותר מהר, אבל כולם יצטרכו פה לקפוץ יותר גבוה. כבר קניתם את מחיר הכרטיס, זה לא שמישהו לחייב אתכם בקצת הנאה. יחי, תעמוד, תעמוד, תעמוד.